בכלל לנסות לשבור את הקיר, למה שהספרדים יאהבו את האשכנזים ושהחרדים יאהבו את אלו שאינם, ולמה בכלל לנסות ולהשקיע מאמץ בלהתאחד? ידוע שהמילה עשיר זה עיניים, שיניים, ידיים ורגליים. אתה לא אוכל עם הרגליים, אתה הולך עם הרגליים למקרר, ואז אתה מפנטז על האוכל עם העיניים, ואז אתה חושב איך להכין אותו עם הראש, ובסוף רק תוכנים אותו עם השיניים. ולמה אני מספר לכם את זה? חז"ל אמרו שהאחדות שבגינה קיבלנו את התורה זה כאיש אחד היה בחניה שלנו, חנינו כשהייתה אחדות בינינו, ואיש אחד יש בו איברים רבים, והאיברים הרבים הם אלו שגורמים לו ליהנות באמת מחייו ולהשיג את מטרתו בחיים. כמו שהסברתי בכלילות, שעם הרגליים רצים למקרר, אבל עם השכל חושבים מה להכין. בדיוק כמו בגוף שלנו שיש איברים שונים, ואנחנו מבינים את הייחודיות של כל איבר ולא מנסים לטשטשו, אלא להעצים כשכל איבר יתפקד במקסימום שלו, ככה גם כל הקבוצות בעם ישראל הם למעשה איברים שונים בגוף אחד. ולכן האחדות זה לא wishful thinking, זה אולי נתאחד, אולי לא נתאחד, זה כמו שאף אדם לא יקרות חלק מאיבריו, או יגיד שהוא לא מעוניין בהם, כך כל מוטלת עלינו החובה לצאת ולהתאחד.